פותחים בברכה. פותחים בברכה. ובפרט בעומדנו בתחילת בהכניסה לחודש אדר, כשישנו הציווי והדין, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, ובחודש הזה ברים מזלי לישראל, ממילא מובן שבני ישראל מתברכים אז במיוחד בברכות. יתרה מזו, היית בגמרא כשם שמי שנכנס אב ממעטין בשמחה, כך מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. אי לכך, בר ישראל, בן ישראל, דאית לדינה בעד הנוכרי, מי שיש לו ערכאות עם אותו נוכרי, להשתמית מנה באב, בחודש אב, שאז המזלו של יהודי רע יותר, שיברח מאותו אימות, ולמציא נפשי, מתי שהוא יעשה את זה, באדר דברים מזלי. ילך באדר, שאז המזל של יהודי גובר. אוקיי, תודה רבה. לא, זה ברי בלי א', זה ברי. ברי זה ברור. כן, אבל זה ברי באלף. למה זה בקוס חלבית? לא, לא בגלל זה. זה אפשר. כפית? הוא לוקח סוכה, לא, גם לא כפית. הוא לוקח סוכה ממקום שיש בו חלב. איפה יש חלב? בסוכר? הכניסו כפיות? תוקחים את הכפית שיש בה חלב. אז יש לך כפית מפלסטיק? אז אתה צריך משהו חדש. אין בעיה, כי אני אפשר לחבי לי את זה, אני אשתה את זה. למה אתה חלבי? הכל היה סיפור שהוא אשתה את זה. לא, לא, יש פה חלב. איזה ירק יחשב. מה זה יחשיב בן אדם? מה זה? טוב. יש פה חלב. אתם רוצים להמשיך? אני מבין. כן. שמע, צריך לעשות. יש פה קצת חלב. ויש לומר, יש לומר דאדרבה, לשון חז"ל, כשם שמי שנכנס אב ממעטין בשמחה, כך מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. בא ללמד, הנה החוסן, שאו שערים ראשי נעשו פתחי הלוויה. חושב כאן, בכה, תן לו בחוצה החתן. בוא, שב לידו, שב לידו, שב ליד החתן. איי, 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 דלל, איי, שבע ברכות בסוף השיעור. איי, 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 שבוע חבא מהמדרשייה שלנו. אוקיי, יאללה, אתם רוצים להתחיל? ויש לומר, לכאורה, מה תוכן ההשוואה בגמרא כשם מי שנכנס אב ממעטין, כך מי שנכנס אדר מרבים? לכאורה הרי זה ממעיט את גודל השמחה בחודש אדר, אם משווים את זה למקום שדווקא אז השמחה יורדת. ויש לומר דאדרבה, התירוץ הוא הפוך, לשון חז"ל, כשם שנכנס מי שנכנס אב ממעטין בשמחה, בא ללמד שמיעוט השמחה בחודש אב נכנס באותו תוכן של ריבוי השמחה בחודש אדר. אותה משוואה, כשם כך, שכן כוונת ותכלית מיעוט השמחה בחודש אב היא רק בכדי להופכו מחשוך לנהורה וממרירו למתקו. ואיך זה נפעל? זה נפעל על ידי מרבין בשמחה וברי מזלי בחודש אדר. זאת אומרת, בחודש הזה, זק וברוך, יש עניין שאופר גם את המעטין בשמחה של חודש. בקיצור, חודש אדר הוא לא רק חודש שמח, הוא חודש שמביא לידי ביטוי גם את הדברים העגומים שבהם נהגנו למעט בשמחה,
יש בחודש אדר משהו שגורם להתהפך. וזה נפעל על ידי מרבין בשמחה וברי מזלי בחודש אדר, שמאפך גם את הממעטין בשמחה וראי המזלי בחודש אב. לכן מתמובן, אומר הרבה, שעל ידי זה מתווסף עוד יותר שמחה באדר. כאילו יש כאן תגבורת, טורבו. פעם אחת אדר הוא שמח מצד עצמו בטוב הנראה והנגלה, פעם אחת אדר יש בו כוח להפוך את הדברים הבלתי רצויים ליתרון האור מן החושך. נוסף להשמחה מצד עצמה בטוב הנראה והנגלה, גם השמחה מזה שמהפכים אז את העניינים הבלתי רצויים שגורמים לממעטין בשמחה, באופן שנעשה ועשה לי מטעמים לשון רבים. הרבי מביא את זה בתניה, שיש שני מיני עבודות הקדוש ברוך הוא. יש מאכלים מתוקים, שזוהי עבודה של צדיקים, שהם כל הזמן הולכים בדרך הישר, ובעצם בפשטות, נקרא להם לצורך הדיון, בדרך צחות, הם חנונים אלוקיים. הם אף פעם לא נתקלו, לא פגעו בעבירה ולא נתקלו בדברים שהם ממעטין את השמחה. כל הדברים שפוגעים, רגשות נוצרים בעקבות זאת עצבויות, רגשות אשמה, תרדות ממילי דשמיה, אין להם את זה. אבל בעל תשובה, היות והוא כן פגש את הזדון, הוא כן פגש את אחות אחרת על כל פנים, אז נעשה אצלו עניין של מועקה שגורמת לתשובה דווקא ממקום תחתון וחשוך. בגלל זה, זה סוג אחר של אוכל. זה משהו מאוד חמוץ וחריף. סך הכל יש חריפות אדירה שמתהפכת למשהו שמשיב את הנפש. כך הוא אומר. אז הקדוש ברוך הוא כביכול, באנלוגיה הזאת, יצחק אומר, ועשה לי מטעמים. כאשר אהבתי, דהיינו שיהודים צריכים לעשות מטעמים לקדוש ברוך הוא. איך? צדיקים עושים מאכלים מתוקים, בעלי תשובה עושים מאכלים חריפים וחמוצים. שנעשו מעדנים להשיב את הנפש, נכון? למה הם מסוגלים להיות, למה הם מסוגלים להשיב את הנפש, הוא אומר? רק שהם מטובלים ומתוקנים היטב, עד שנעשו מעדנים להשיב הנפש. זה העניין של ההתהפך לענייני אב, ששם קרו דברים בלתי רצויים, לענייני אדר, שזה בקיצור תגבור את האור ויתרון האור מן החושך. אוקיי. אז הרבי כרגע מדגיש מדוע בחודש אדר צריכים להיות בשמחה, ואדרבה בשמחה מכל מיני טעמים. ועל פי זה יומתק זה, שהציווי להרבות בשמחה, מובא דווקא במסכת תענית בסוגיה מדברת אודות הירידה דחודש אב, כולל מיעוט השמחה שבו. עכשיו, נסיים הרבי את הפתיח הזה, ועל ידי זה מתווסף עוד יותר בהפתיחה בברכה, ברכה בכל העניינים, גם בהפיכת כל העניינים של הפך לברכה ושמחה. עד הברכה הכי עיקרית בעניין שהזמן גרמה, ברכת הגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, כשתהיה שלמות השמחה, אז ימלא שחוק פינו בשלמו דברים אז לידי בני ישראל, ושלמו דהתהפך דחשוך לנאורה אומרירו למתקה. אוקיי, אז למה חודש אדר הוא חודש שמח? הרי בבית שלושת הטעמים. ב' התחלת חודש אדר, כמו אצלנו, חלה בכמה וכמה שנים בשבוע דפרשת תרומה. כרגיל, בסגנון של הרבי, למצוא עכשיו את השייכות של הזמן לפרשת השבוע, ולמצוא את הקשר התוכני ביניהם, הפנימי. ועל פי הידוע שלמועדי השנה יש שייכות לפרשיות התורה בהן הן חלים, צריך להבין את השייכות לחודש אדר, משנכנס אדר מרבין בשמחה, וכשברי מזלי של ישראל לפרשת תרומה. מה הקשר בין תרומה לשמחה של אדר ולזה ששורש הנשמה הוא חזק יותר ומהיר יותר? ונוסף לזה, לשייכות לכללות חודש אדר צריך להוסיף לזה גם שייכות, צריך להבין או להוסיף לזה שייכות גם להחידוש בקביעות דחודש אדר בשנה זו. אז זה השנה מעוברת, שזה לא כל כך רלוונטי לנו. א', להיותה שנה מעוברת, ישנם בשנה זו שני אדרים, וכעת שקוראים תרומה נמצאים בתחילת חודש אדר ראשון. ב', בית הימים דראש חודש אדר ראשון, שהראש כולל בתוכו מנהיג את כל ימי החודש, חלו בימי ג' וד' שלישי ורביעי, וגם אצלנו זה הראשון שני. וגם לתחלת חודש. כן. טוב, אז בקיצור, בעניין הזה זה לא תואם והולם, אבל כן הקשר בין תרומה לאדר הוא מאוד מעניין. ג' ויובן בהקדים דיוק בפרשתנו.
וציווי הקדוש ברוך הוא שבהתחלת פרשתנו ויקחו לי תרומה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. ידועה השאלה, מדוע מתחילה תרומת המשכן דווקא בזהב? מפתיע שהבקשה הראשונה היא להביא זהב. אומר הרבי ככה, נוסף לכללות השאלה שהדברים היו צריכים להיכתב בסדר מן הקל אל הכבד, לא זו אף זו, רבי נידון דידן, לכאורה מתאים סדר זה עוד יותר. מדוע? מכיוון שכאן מדובר אודות נדבת המשכן, שהיא חובת כל בני ישראל, כל אחד ואחד לפי נדבת ליבו. ויקחו לי תרומה מכל איש אשר ידבנו ליבו, פשטות היו אז בבני ישראל חילוקים בין דל ועשיר. כשאתה מבקש משהו קולקטיבי, כל כך רחב, מה אתה מבקש זהב? לא לכולם יש זהב. אתה חושב שאתה מבקש עכשיו מאנשים לתרום ממיטב כספם. זה אתה יכול לדרוש מהעשיר מופלג. כשאתה בא ודורש משהו שהוא שווה ומשווה, אתה מבקש נחושת, אתה מבקש משהו פשוט. פה הדרישה אליו היא זהב. ובנדבת המשכן לא הייתה יד כולם שווה בה. הרי לכאורה היה מתאים להתחיל בדברים כסף או נחושת, שהם מצויים יותר אצל כל בני ישראל, דברים שבהם הם משתווים יותר, ולאחר מכן למנות זהב ששאר בעיקר אצל יהודים עשירים יותר. הדרך, כמו שמצינו בסדר הנדבות של האחרי זה, שכל העניינים מלבד זהב בתחילה הם בהתאם למצב המנדבים. בתחילה באים זהב, כסף ונחושת, ששלושתם היו אצל רוב בני ישראל, וכל ישראל, כל איש נדבו, נדבו מזה למשכן. לאחר מכן בת חלד בר גמל ותולעת שנים ושש ועיזים ואורות אלים האדמים ואורות חשים, שעל זה כתוב שרק כל איש אשר נמצא איתו תחלת הביא, כי לא נמצאו מאלה רק למקצתם, לא לכולם היה תחלת. ולאחר מכן עצי שיטים, כל איש אשר נמצא איתו גם כן מיעוט היה בידם עצי שיטים. אחרי כן הדברים האחרונים, שמן למאור ואבני שום ואבני מילואים, אבנים טובות שרק הנשיאים הביאו, כי ליהודים הפשוטים אחרים לא היה זאת. בפרט לפי הפירוש והנשיאים הביאו את אבני השום, העננים הביאו, בכלל היה תהליך נשיא שהיה מחובר אך ורק לנשיאים. על פי זה, לסיים הרבי את הקושייה, היה צריך זהב לבוא לאחר כסף ונחושת, שכן מספר מועט יותר מבני ישראל הביאו זהב מאשר כסף ונחושת. קיצור, מה המעלה של זהב? זאת השאלה. מה זה זהב? זהב. מה? כן, יפה מאוד. זה אתה לא זוכר בשנה שעברה. אבל מה הדחף שלנו לזהב? כספם הוא זהבה מיטב. אומר הרבי ככה. באגם שלבני ישראל היה ריבוי זהב וכסף מביזת מצרים וביזת הים, כמו אמר החכמנו זל, אין לך כל אחד ואחד מישראל שלא היו עם 90 חמורים לובים, חמורים חזקים, טריפוליטאים רציניים, טעונים מכספה וזהבה של מצרים. רבי פשטות היה אצל המצרים, או במילא אצל בני ישראל, יותר כסף ונחושת מזהב, כמו פירמידה. נכון, הרוב נחושת, אחרי זה כסף, אחרי זה זהב. כי דבר יקר יותר זהב, ישנו מעט בכמות, ועד רבה משום כך הוא יקר, שיעור בכלכלה. בזה גופה בעשירות היו חילוקים בבני ישראל גופה. יתרה מזו נוסף לכך שלבני ישראל היה יותר נחושת מכסף. יותר כסף מזהב, הרי גם למשכן נדבו בני ישראל כסף ונחושת יותר מזהב, כמפורש ברמב"ן. וכל איש אשר הניף תנופת זהב לא היו רבים כמרימי הכסף והנחושת, ולא הייתה רמת הזהב מרובה ככסף והנחושת. והטעם בפשטות על זה הוא גם כלעשיית המשכן וכליו, וצריכו ליותר כסף ונחושת מזהב, כמסופר בפרטיות פרשת ניקודי, גם זה הולך, שהרוב ונחושת ומיעוט יותר כסף, אחרי זה זהב. שעל פי זה מתחזקת השאלה, מדוע תרומת המשכן מתחילה דווקא בזהב? אגב, אם אני הייתי מציג כאן שאלה, מישהו יכול לענות עליה? למה תרומת המשכן, למרות כל ההסתייגויות של הרבי, כן מתחילה בזהב? אתה דורש מאנשים פשוטים, אתה צריך לדרוש מהקל אל הכבד, מהזול אל היקר. למה אתה מתחיל מהיקר? אתה בא להביך את בני ישראל? הרי התגובה תהיה, שמה, אין לי זהב. אין לי זהב בבית. אתה בא לבטא פה שהמשכן הוא משהו מאוד מכובד שצריך לכבד אותו בדבר הכי יקר. היוקרה של... אתה בקשה שאתה זהב בקיצר, אתה לא יודע זהב. אם אתה בקשה שאתה זהב, זה לא אומר תרומה, זה לא אומר תרומה, כמה הוא נותן. זה קצת דבר. אפשר להם זהב בקיצת מצרים, לא?
מה, זה מה שאומר הרבי, אף על פי כן, הוא אומר, היה להם גם כסף בן חושת, ועדיין זה היה יותר. אז אם מדובר מן הקל אל הכבד, למה לא מתחיל בן חושת וכסף? למה דגש על הזהב, בקיצור? מה יש בזהב? אבל למה הוא התחיל מזה? בוא נראה. יש עניין, תמיד לשאוף לגבוה יותר. אז למה אחר כך בתרומות הבאות הוא לא התחיל מאבני המילואים והשואם, אלא שם הוא כן התחיל מן הקל אל הכבד? ראשונים? אם ככה, ואז הוא שמר את זה רק לניסים למיעוט שבמיעוט. אוקיי, בוא נראה. אי אפשר לומר שהתורה מונה את היו"ד ג' או תתווה בדברים בהתאם לסדר חשיבותם, וזהב הוא החשוב ביניהם, חשוב יותר מכסף ונחושת, כי אבני שוהם ואבני מילואים, אם זה היה בגרף הזה, הם דברים יותר חשובים מהדברים הכתובים לפני זה, נמנים רק בסוף. ועיקר ב' בציווי לנדבת המשכן על ידי ישראל, הרי לא נוגע חשיבות הדבר, אלא המצב בפועל של בני ישראל שהתנדבו והצורך במשכן. בבית העניינים האלה, לא בחשיבות של המתכת או של מה שהביאו, היה כסף או נחושת, יותר מזהב או קנה. בקיצור, הרבי מנסה להגיד, אפשר, היית יכול לומר כך, אבל גם את זה הוא דוחה. גם צריך להבין, נקודה אחרונה, מהי ההוראה לדורות הנלמדת מכך שזהב הוא הראשון מנדבות המשכן. יש לומר הביאור בזה. בהקדים שאלה בנוגע לכללות המשכן, שעשיית והקמת המשכן להשם הייתה תלויה בכל בני ישראל. זאת אומרת, לא הייתה קבוצה נבחרת שהקימה את זה. הן הציווי על נדבת המשכן היה לכל אחד ואחד מישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש, גם לנשים, ויבואו האנשים על הנשים, עד שגם תף, ילדים, השתתפו בנדבת המשכן, וגם הציווי לעשיית המשכן, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, הוא חיוב על כל אחד ואחד מישראל. זה לא ציווי קולקטיבי לעם, ואז תבחרו לי יחידה נבחרת, בעלי יכולת וכוחות וכו', אלא כל אחד מחויב בבניין המקדש. כמו שכתב הרמב״ם, הכל חייבים לבנות ולסעוד בעצמן ובממונם אנשים ונשים כמקדש המדבר. צריך להבין, על ידי המשכן הרי נפעל חידוש נפלא, שעד אז לא היה שבבית גשמי למטה יהיה ושכנתי בתוכם. כפי שהנביא מפליא, מתפעל, השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, כל העולמות העליונים, הסויבב כל העלמין, והממלא כל העלמין, זה נקרא שמיים ושני השמיים, אור אינסוף לא יכול לשקוע בתוכם, מהות עצמות אינסוף לא יכולה לשקוע בתוכם, ודווקא בבית הזה, במקום פיזי, היא השראת השכינה, ונועדתי שם לבני ישראל. אז לפי זה, היה צריך להיות לכאורה, שבכדי לבנות משכן להשם, שכדי שיתקיים השכנתי בתוכם, זקוקים דווקא לאנשים נעלים ביותר בין בני ישראל, שיש בכוחם לעשות בית כזה, שהשכינה תשרה ותתגלה בו. כפי שהיה בנוגע לעצם עשיית המשכן, לבנייה עצמה, שנעשה על ידי בצלאל, ואיך, מאיפה היה לו הכישרון הזה כתוב, וימלא אותו רוח אלוקים וגומר, על פי הוראות משה רבנו, ששמע מהקדוש ברוך הוא עצמו, ועוד יותר ככל אשר אני מראה אותך, כן תעשו. זאת אומרת, בכלל הם היו במקום כזה שהכל הוראה להם, הראו להם את הכל. הם בעצם נפעלו, היו פסיביים, הם ראו דברים רוחניים עליונים ותרגמו אותם לעולם המעשה. אף על פי כן, אומרת התורה שהמשכן תלוי דווקא בנדבתו ופעולתו של כל אחד ואחד מישראל. הן אנשים והן נשים וגם תף. ואיך, איך, שואל הרבי, יש לאיש פשוט, אישה פשוטה, ואפילו ילד קטן, את הכוח לפעול חידוש כזה, שהשכינה תשרה בבית גשמי, בעולם הזה הגשמי, עד לאופן דה ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחת מישראל, דבר שלא יכול להיות אפילו בשמיים ושמי השמיים. שני דברים פה מפליאים. א', המקדש עצמו זה משהו פילי, במקום הכי מצומצם כביכול מתגלה המשהו הכי עליון, וב', לא מדובר כאן על אנשים נעלים שמסוגלים לחבר את הבלי גבול בגבול. מדובר שכל יהודי יש לו את הכוח לעשות את זה.
הדבר הראשון שקופץ למחשבה, שהרבי בעניין של גאולה לדוגמה, שזה הדבר שהוא בעומק הכי קרוב לבניין המקדש, אומר שלכל אחד ואחד, לא רק שיש החובה להביא משיח, לבשר את עניין משיח, לפעול את עניין משיח, אלא כל אחד ואחד יש לו יכולת הכרעה בעניין הזה. לכן הוא מחויב לעשות, עשו כל שביכולתכם. לא כי מי שזכה יעשה כל שביכולתו. כי מי שעושה כל שביכולתו, זו חובה שמותנת. כאילו, אם תתרגם את המילה חייב, כל אדם, איך הוא אומר? הרמב״ם מצטט את זה יפה. איך הוא אומר את זה הרמב״ם? הכל חייב. תקרא. הכל חייבים לבנות ולסעד בעצמם ובממונם אנשים ונשים כמקדש המקדש. הכל חייבים, זאת אומרת, למה? כנראה שזה בנוי מהטביעת אצבע של כל יהודי ויהודי. אם חסרה טביעת אצבע של יהודי, אז יש איזה חיסרון. אז למה הוא ירד בכלל? מה הוא עושה? אוקיי. מגבי עבודה. מה את זה, אחי? למה? מעניינים אוקיי. בדיוק. צריך שותפות מלאה. ובפרט שויקחו לי תרומה צריך להיות לי לשמי. וכשם שעשו לי מקדש צריך להיות לשמי. היינו שנוסף לה נתינה ועשייה בפועל. צריכה להיות גם כוונה לשמה. שעבודה לשמה ובפרט בתכלית השלמות איננה בכל בני ישראל אנשים נשים וטף, כמו שכתב הרמב״ם בהלכות תשובה, לא כולם באותה דרגה רוחנית ולא כולם מכוונים אותו דבר. עד ששלמות העבודה לשמה מתוך האהבה, לא מפני דבר בעולם, אין שום אינטרס, אלא עושה האמת בפני שהוא אמת, אדם שעושה את זה רק כי זאת האמת, היא מעלה גדולה מאוד, ואין כל חכם זוכה לה, לחת כמה וכמה לא זוכה באיש פשוט או אישה פשוטה או ילד. אז מה זה הדבר הזה? מה זה המשכן הזה? בעצם בפרשת תרומה הרבי מנגיש שבעניין הזה של בניין המשכן, ונגיע כנראה מזה לזהב, כל היוד ג' פרטים או תתוו, שהם כנראה חלק מהתהליך שבו אנחנו מחברים את מהות ועצמות אור אינסוף לגוף גשמי ממש. פה במקום הכי מוגבל, בנקודה ספציפית, בנקודת ציון נמצא דגברור, יש לכל יהודי את היכולת הכרה ולחבר מה שבעולמות עליונים, שמיים ושמי השמיים לא יחלקלו, אי אפשר לייצר שם כלי לזה. אי אפשר, מה זה נקרא מחלקל? אי אפשר לייצר מזה משהו שאתה יכול להתייחס אליו. הוא לא נכנס בגדרים האלה, הוא יכול להיכנס רק בחיבור של שני הפכים. היש הנברא בתוך היש האמיתי, כאילו להתגבר. על כמו יש הנברא בתוך המה? זה בית המקדש. קיום מצווה מעשית, גם אתה יכול לומר, זה גם סוג של בית מקדש. אבל בנון צדיק ספציפי. יש הנברא בתוך... על בניין, על הבניין. אוקיי. היש הנברא בתוך מה? פה, בעולם הזה, ביש האמיתי. היש האמיתי, ביש הנברא. אחר כך אני מסביר שזה גם נותן לבן אדם עצמו את הכוח שהוא שואב ממה שהוא נתן. אוקיי, אז בואו נראה. הציווי לעשיית המשכן, מה כל התהליך הזה? מה בכלל הרעיון הזה שיהודים בונים פה בית? תחילה, כל אדם רוחני אומר לעצמו, מלא, אני יוצא מעיניים, אני נוסע לאודו, אני נכנס למדיטציות, אני שם שם השם, משלב אותו בשם עדני, מופשט מהגשמיות, עולה בהיכלות, כל אחד בדרגתו, אבל להיכנס לתור בעניין ספציפי, זה נשמע מוזר לאיש רוחני. מלכות שמיים היא מלכות אדירה. תחשוב באופן יחסי, כשאתה מסתכל על העולם, על המקרוקוסמוס. כן, על העולם הגדול, אתה נוסע, תחשוב, מהירות האור בשנייה זה כמה? 300 אלף קילומטר בשנייה. תחשוב, 300 אלף קילומטר בשנייה. תחשוב שאם אתה נוסע, מהירות האור היא 300 אלף קילומטר בשנייה. תחשוב שאתה יכול לנסוע מאות שנות אור ולא לגמור את הגלקסיות. מאות שנות אור. לגמרי עשייה. אתה מבין את גודל המרחק. עכשיו תחשוב שבתוך המרחב האינסופי הזה, כל הדבר האדיר הזה, אומרים לך בסוף שפה באיזה בניין של 100 מטר על 100 מטר קורה כל הסיפור. דבר ש... שזה בבואה של כל... אז אני אומר, דבר שאיש רוח. אז אם היית אומר שזה בבואה לאיש רוח, כאילו היום בעידן הזה, אומר, בסדר, אז זה סמל, זה רעיון, כמו המנון שמבטא את רוח העם. וזה לא הדבר שמתגלה שם. אצלנו בתורה שלנו, בקודש הקודשים, מתגלה הדבר עצמו, לא רק סימבוליקה. שמה זה מתגלה. זה מה שהוא רוצה להדגיש, למה זה כנראה בדרגת חשיבות עליונה.
הביור בזה. הציווי לעשיית המשכן בא דווקא לאחר מתן תורה, ובהמשך, וכהמשך למתן תורה, שאז נפעל במתן תורה, ובנו בחרת מכל עם ולשון, בחירת הקדוש ברוך הוא בכל אחד ואחד מישראל, ודווקא בגוף היהודי. פה הרבי מתחיל עכשיו לכוון אותנו. שגם ביותו נשמה בגוף גשמי, בעולם הזה הגשמי, אני מוסיף בסוגריים, ואדרבה, יהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. יש כאן שיר הלל המפגש עם החומר, עם הגוף. וכידוע שעד מתן תורה הייתה הגזרה שהעליונים, הכוונה רוחניות, לא ירדו לתחתונים, ותחתונים, גשמיות, לא יעלו לעליונים לרוחניות. ובמתן תורה נעשה ביטול הגזרה, ובני ישראל, כפי שנמצאים בתחתונים, בגדרי התחתונים, שיש הגדרה מה זה כשאתה תחתון, הם באמת תמיד במצב דה עליונים. מצד חלק אלוקה ממעל ממש שלהם, שהעצם כשאתה תופס בחלקו, אתה תופס בכולו, ישראל וקודש בריך הוא כול אחד. יש כאן משהו מדהים, שמי שבאמת התנוצץ איתו ראשון היה בעל שם טוב, שגם מה זה לא הובן גם לגדולי תלמידי חכמים, היום לנו זה הרבה יותר ברור. הוא אומר לך, חביבי, גם כשאתה פה במצב הכי עלוב, בן אדם סתם במחשבה יומיומית הלך לשוק התקווה לקנות פטרוזיליה, אתה בעצם עכשיו פועל פעולות אדירות בעולמות עליונים, כי אתה בא משם. מצד היחידה שלך, מצד הנשמה שלך, סתם דיבור חול שלך פה במקולת, בתור לסביך של דוד, אתה קדוש עליון, כי אתה יהודי ואתה עצמות אור אינסוף בגילוי בגוף. זה מה שהרבי אומר כאן. זה מה שקרה במתן תורה בעצם. העבודה בבית המקדש, זה מה שאני מבין, הייתה בעצם זירוז של הגאולה. כלומר, החורבן של הבית הביא לזה שהבירור יהיה יותר ארוך. מצד אחד, הכל היה מצומצם לבית המקדש. מצד אחד יש כאן ירידה בתהליך, כמו שאומר את זה על הלוחות השבורות. שמלא הוא שבר את השיבר את הלוחות, היה נשאר לנו רק חומש וספר יהושע, ואז הגאולה הייתה במתכונת א', מכיוון שיש לוחות השבורות, אז נהיה מזה במחשכים מושיבני ותלמוד בבלי וכו', וכל הקושיות והאיבאיות, והחושך הזה והתחינה והקושיות וההתעמתות מול הדבר הלא ברור הולידו הרי עולם ומלואו. נכון, מה שעשה תלמוד בבלי לא עשה ירושלמי, אלא ירושלמי היה יותר מואר מבבלי, כי הוא היה בארץ ישראל. אז הוא אומר כאן משהו מדהים, עד מתן תורה כן היה הבדלה, כן היה מה שנקרא הדיכוטומיה, מחיצה בין העליונים לתחתונים. היית יכול לומר, שמה, זה, אגב, הנצרות להבדיל אלף אלפי הבדלות היא שם. היא אומרת, יש אנשים ארציים, יש אנשים שמימיים, קוראים לזה kingdom of heaven, מלכות שמיים, מלכות הארץ. עכשיו, איך אתה קושר ביניהם? אתה נכנס לאיזה תא, מתוודא, וחוזר ארץ על השטויות שלך. כל פעם אתה כאילו נפגש עם הכומר, שהוא בעצמו עניין מנציג השמיים, לכן הוא לא מתחתן. שום דבר ארצי לא נוגע בו, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אין קשר בקיצור בין עליונים לתחתונים. יש רק קשר של חרטה. בוא אומר לך משהו אחר, במתן תורה נפרצה החומה הזאת, ואז אדם חומרי הוא איש קדוש. תראה איך הוא אומר את זה. ממתן תורה ואילך, מציאותו של כל אחד ואחד מישראל היא, שמבלי הבט על חיצוניותו, הרי אף על פי שחטא ישראל הוא, יש לו נקודת היהדות, שמצד זה איננו רוצה ואיננו יכול להתנתק חס ושלום מאלוקות. פסק דין הרמב״ם שרצונו האמיתי של כל אחד ואחד מישראל הוא לקיים את רצון השם. ומה שלפעמים, אוקיי, אני חוזר, כפסק דין הרמב״ם שרצונו האמיתי של כל אחד ואחד מישראל הוא לקיים את רצון השם, ומה שלפעמים נראה אחרת, הרי זה רק בחיצוניות, מצד זה שיצרו הוא שתקפו. צריך פה יום, למה זה שונה שיש למתן תורה? אם הוא מדבר, החלק לא כמובן ממש. מתן תורה לא היה חלק לא כמובן ממש. לא, בצורה הזאת, הוא לא היה ממש. הוא לא התחבר בבשר הגשמי. לא היה ברית מילה, לא היה מגע עם הגשמיות, ולא התבטלה הגזרה. שלושה דברים האלה לא התקיימו, הרבי מסביר את זה בשיחה של לך לך. שהיה הבדל גדול, נניח יעקב אבינו הניח תפילין כשהוא פיצל מקלות ברעתים. כך כתוב, עושה את אותה עבודה של המחשוף הלבן, מחשוף את הלובן העליון. אבל המקלות עצמם לא התקדשו.
אפשר היה לזרוק אותם הרכת. תפילין, אף על פי שזה נעשה מבשר של ביאור של בהמה גשמית, אתה לא יכול לזרוק אותם. הם עצמם מתקדשים. עכשיו, אותו דבר בגוף האדם. אז המצוות היו רק סימנים. אחרי מתן תורה, המצוות הן בגוף עצמו. זה המצוות. עכשיו, אפשר לומר שגם קרה משהו לחלק הלא כמובן. בוודאי, בוודאי. כי זה הגשמיות. בוודאי, הוא קיבל בוסט כזה שיכול להתחבר לגשמיות. זה מה שקרה במתן תורה. עוד שתי עטרות, עוד שני גילויים פנימיים, עוד גילוי העצם שגרם לו להתחבר למטה. יתרה מזו, אפילו יהודי כשזה כזה שאוחז עדיין בעבודה שלא לשמה, מביא הרמב״ם מאמר חז"ל לעולם יעסוק, שלעולם יעסוק אדם בתורה ואפילו שלא לשמה, ומתוך שלא לשמה בא לשמה. לפיכך אומר שמלמדים את הקטנים ואת הנשים וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותם אלא לעבוד מהירה, אפשר לדרוש מהם כאילו כוונה פנימית עד שתרבה דעתן והתחכמו. זאת אומרת, אומר, מוליכים אותם חנוך לנער לפי דרכו. תראה מה אתה רבי בפרשת כתבו, פה אומר לך שמתוך כל שמה יבוא לשמה, שם אומר אפילו גם משהו שהוא לא עושה בכלל בתורה, בעצם הוא מקדש את כל הבריאה. הוא יגיע גם לפה לזה. כנראה זה הזהב, שיהודי מבלי הבטן מצבו זהב. שייך לזהב, בדיוק. והטעם על זה, עכשיו יש כאן טעם מעניין. בדרך כלל שאומרים, יש כאן הסבר מעניין. יש כאן הסבר מעניין. אני עוד מעט אתן רשות לכל אחד להתבטא בשופי, ואז הוא צריך לדעת שיש לו מה לומר. בדרך כלל מה זה מתוך שלא לשמה בא לשמה? מה הביאור הפשוט? הביאור הפשוט זה שהמוטיבציה שלו היא בנויה על אינטרס, לא, לש... לא לשם שמיים, יוצא לו מזה משהו, או שהוא פוחד, או שמבטיחים לו, מבטיחים לו שידוך, מבטיחים לו דירה, מבטיחים לו הישגיות, תעודה, מזכור, לומד. אבל כשהוא מחכים והוא הופך להיות בוגר, אז הוא אומר, מה, אני לומד כדי שיקרו לי רב, אני לומד שאני לומד, כי זאת האמת. הרבי אומר משהו אחר כאן לפי תורת הסוד, זה לא חידוש של הרבי, זה מופיע בחסות, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. בדיוק. בדיוק, כמו שאומרים שהמאור שבמחזירו למותה, מכיוון שהוא לומד את הדבר הזה הפנימי הקדוש בפנימיותו, בתוך שלו כבר יש את הלשמה. התוך של הלא לשמה זה לשמה, מכיוון שהוא נוגע וזה יגיע לשמה. זה תראו איך רבי אומר את זה. רבי אומר כך, והטעם על זה הוא כי מתוך שלא לשמה, התוך והפנימיות של העבודה של יהודי אפילו שלא לשמה שהוא תחתונים, היא לשמה עליונים. זה עוד יותר עמוק ממה שאני אסבר. אלה הביקורים. לא תפסתי, זה קרה, זה כמו הביקורים בדיוק. זאת אומרת, דע לך, גם כשיהודי עושה דבר שהוא נראה לך על פניו לא מספיק טהור, דע לך שבפנימיותו הוא טהור. מכאן גם אתה יכול לגזור גזרה שווה, שאם קורה משהו בכלל בבריאה הזאת, איזשהו סיפור שנראה לך על פניו, שזה זעזוע בשוק, ורעידת אדמה, ופצצת אטום והלם אמוני, בפנימיותו יש כאן משהו מאוד לשמה בעומקה. מתחולל כאן תהליך מאוד מאוד עמוק בחיבור של, נקרא לזה, של משיח לעולם. גם זה גם יוכל בפשט. אם ישראל עתידים לעשות תשובה, זאת אומרת, כל המסלול של אותו יהודי, לא משנה מה שהוא עשה, עבר עבירות, אפילו גם לא עשה מצוות, לא משנה מה. כל זה מסלול בעצם עד התשובה. ברור. כלומר, הכל בעצם, הוא בירר את הכל בזמן שהוא עשה תשובה. כלומר, כל מה שהוא עשה זה היה טוב. אני אומר שזה עוד יותר עמוק בזה. אתה אומר את זה עוד פעם. אתה עוד פעם אומר, אתה עוד פעם. לא, אין סליחה, זה לא מספיק, זה לא מספיק שפיץ. זה לא מספיק פנימי. מה שאתה אומר, זה כאילו הכל חיכה לתשובה כדי לעלות. איזה זה שאלה? רבי אומר בביקורים משהו אחר לגמרי, נגמרה עבודת התשובה, נגמרה עבודת הביאור, וגם מי שם שלא נמצא במקום הנכון, איכשהו באיזושהי דרך מממש את הכוונה העליונה ככה. למרות שאתה צריך לכתחילה כן לקרב וכן לה... אני לא יכול להגיד את זה רק בדיעבד. אני אומר לך... אתה יכול להגיד שהאדם שעובר עבירה, מי שפה שעובר... אתה אומר את זה, אני לא אומר את זה. לא אמרתי שהוא עושה מצווה. אתה אמרת שהנקודה היא... לא אמרתי, מה שהרבי אומר. אני קורא לך עוד פעם, אני קורא לך עוד פעם. תשמעו את התניה של הרבי. על פי זה, איפה זה? מה? כי מתוך שלא לשמה לא,
לא, לא, זה בקטע. לא, זה בקטע. רק שנייה. הנה פה. הנה פה. על פי זה מובן האח, עכשיו אנחנו הולכים. מבלי אבט על דרגתו בעבודה, ואפילו אם היא שלא לשמה, הרי התוך והפנימיות שלו היא לשמה לשם השם. זה מדובר עכשיו שהרבי פונה על יהודי שעובד את השם שלא לשמה. אני לקחתי את זה עוד מקום. הוא נמצא במקום שלא לשמה. הולך פותח תחנות, הוא לא יודע. רק שנייה. מבלי שום טעם ועניין אחר. הוא בפנים באמת עושה את זה, לא בגלל שהוא מבין מה זה. לא מפני דבר בעולם, ולא מפני יראה רעה, ולא כדי לירש הטובה, אלא עושה האמת מפני שהוא אמת. ותכף שאתה רואה אותו, פותח תחנות בביאלי כדי לעשות כסף. איך הרבי אומר שהוא עושה את האמת כי אמת? ולכן, בכוחו לפעול גם שמציאות העולם תחתונים, תוכל לעשות קדושה עליונים. בקיצור, הרבי פה מאפיין לנו שיהודי זה יצור אחר בבריאה הזאת. הוא לא בן אדם בעצם. הוא נציג אלוקות בגוף. מה הרבי אומר כאן? תראה, בן אדם הולך ופותח חנות ברחוב ביאליק, כדי למכור כלי בית. בסדר? במשל. אתה יודע מה המוטיבציה הפנימית שלו כשהוא מוכר כלי בית? אתה יכול להגיד ככה, הוא רוצה לפרנס את הילדים. למה הוא רוצה לפרנס את הילדים? למה? לא רוצה לשמות לעולם. הוא רוצה לפרנס את הילדים כדי להוריד לשמות, מה אתה מדבר לי במיסטיקה? תן להם אוכל, להאכיל אותם, למה? אוכל, פה לא עושה. למה, למה, מה לכתחילה? כי אוהב אותם, למה אוהב אותם? הוא בחר לכתחילה שום דבר, הוא לא יודע, אין לו מושג ירוק מה הוא עושה כאן. ולכן אומר הרב, אתה יודע מה הוא עושה כאן? הוא ממלא את הכוונה העליונה. הוא נמצא כרגע במקום שלא לשמע. חותך תחנות ומוכר כלי בית ומתחרה עם היריב שלו ומוכר את זה בזול ואת זה. אתה אומר, אתה יודע מה מתחולל כאן בפנימיות? איזשהו תיקון עצום. בדיוק, זה מה שהוא אומר כאן. אז יהודי זה לא אדם רגיל. הוא נמצא בלא לשמה, הבתוכו שלו, ולכן זה גם מסביר למה הוא לא רוצה להתנתק מהקדוש ברוך הוא, ולמה כופין אותו עד שאומר רוצה אני. כי בדרך השכל אתה אומר בספרות המוסר לדוגמה. שיש רשעים ויש צדיקים ויש גאווה ויש זה, אז איך אתה כופה אותו עד שאומר רוצה אני? כי בפנימיות שלו זה מפריע, גילד, אתם מפריעים כל הזמן, זה לא עוזר בשיעור, זה מפריע. אבל זאת היא בדרגת אלוקות שבעצם למעלה מהעולם, זאת לא אלוקות שהיא בתוך העולם, זה מה שהוא מתן תורה, זה נתן בעצם בתוך העומק של הנשמה, זה מה שהוא מספר לך כאן, בדרגת אלוקות שהיא למעלה מהעולם, זה בדיוק מה שהוא מספר לך כאן, שלפי הסדר אתה צריך להיות נחושת וכסף ואחרי זה זהב, יש דרגות, זהב נניח זה יהודי שתוכו כברו, אין כבר פסולת, זהב טהור, אתה מכניס את התנור, יוצא אותו משקל, אתה מבין, אדם שכל כולו בלי פסולת. זה דבר שלא דומה בין החושב ובקר, גם כסף צרוף, אבל קודם כל זהב זה משהו מאוד מאוד יקר. אדם שהגיע בעבודה עצמית ברשפי יש, אומר לך, לא חביבי, כל יהודי בפנימיות הוא זהב. זה זכה לפגוש איזה חבדניק בעודו הזה התגלה, זה עוד לא נפל בזדון שיגלה. כי לכאורה תסתכל כמו שאתה אומר, מה קורה בתשובה, מתגלה הדבר הזה. זה היה קיים. זה היה קיים תמיד. זאת אומרת, גם נניח בעבירה האחרונה שלך בקונה, לפני שחזרת בתשובה, הייתה עוצמה לא פחות מאשר דקה אחרי. כי היא זאת שהובילה אותך לתשובה. זה לטובה. זה מה שדוד אומר תמיד, בפנימיות של עבירה, יש מצווה גדולה. זה מה שהוא אומר. מה לא מבין מה השאלה, יעקב, תשאל. הוא אומר שדבר התורה על ידי זה שרדו מצוות לעורר את העולם הזה ועושים תשובה ובפנימיות זה הכל היה טוב, אבל לפני כבר התורה גם כבר עשו עבירות ובפנימיות היה הכל כבר עבירות. לא, לא, זה מה שהיה יוזביך. לא, הייתה גזרה, עליונים לא ירדו לתחתונים, ותחתונים היה כאילו אופי אחר לעולמות. אז מה, אז מי שעשה עבירה, הוא עשה את זה כמובן משהו? לא היה לו עבירה בעבירה, לא. מה זו עבירה? תראו איזה עבירה, אז לא היה עבירה בעבירה. כן, אבל זה רק שם בני נוח, לא היה עבירות. מה זה משנה? רק אם מישהו גנב הייתה עבירה, אם מישהו עשה רק עבירה, אם מישהו לא הניח פילי לא הייתה עבירה. קודם כל, אז אני אשאל אותך שאלה הפוכה. איך אתה מבין את מה שהרבי אומר כאן, שעד מתן תורה, עד תאריך ספציפי, הייתה גזרה, עליונים לא ירדו למטה ותחתונים לא יעלו למעלה? איך אתה מבין את זה? אני אומר שבקיום תורה מצוות רואים את זה, רק בתשובה לא כל כך רואים את זה. אבל אני אומר, איך אתה מבין את זה לפני התורה? מה זה, מה הייתה הגזרה? לא היה מתן תורה, למה צריך לגזור? אני מבין לפני קבלת התורה,
אי אפשר שקדושת התורה תרדור לגש. למה? למה? למה אני שואל? או, אז מה זו הגזרה? זה מה שאני מנסה להביא אותך. מהי הגזרה הזאת? שהעוצמה שהייתה יכולה לחבר רוחניות וגשמיות עוד לא התגלתה. כדי לחבר גשמיות ורוחניות ביחד צריך לגלות משהו נעלה משניהם. זה מה שקרה במתן תורה. כשנתבטלה הגזרה והגיע גילוי העצם הנוכי, זה אפשר לחבר את זה. זה כל הנקודה. עכשיו, מה אני נקרא לחבר, אומר הרבי? שיהודי, גם כשהוא במופע אנושי, הוא יצור אלוקי. זה נקרא לחבר. קודם, כשאדם היה לפני מתן תורה יצור אנושי, הוא היה אנושי. אולי הוא חלם להיות גם דבר אלוקי. אחרי מתן תורה, כל יהודי אנושי, שכרגע בוחר כלים בביאלג בפנימיותו, הוא יצור אלוקי. הוא חייזר אלוקי. אצל צדיקים רואים אותו בגלוי, אצל רשעים רואים את הנפש הבהמית שלו בגלוי, בו יש אלוקות בגילוי, רק מה הוא לא יודע בזה. מתי הוא חווה את זה? כשזה מתגלה. זה מה שהרבי אומר, ולכן הוא שייך לזהר. זהו, הוא אלוקות בגוף. יש איזה קליפות, אז זה יום אחד, כמו שהרבי אומר, זה כבר אבק. תבוא, תעשה ככה, בעודו, ברחוב, תניח בתפילין, תעשה פו על האבק הזה, תראה יהודי צדיק אדיר. ואז אתה גם לא מתפלא, איך הוא בעל תשובה שנתיים, הוא מעביר שיעורים, ואני 20 שנה, זה לא משנה, מצד גילוי הנשמה זה משנה. זאת אומרת, לא כל הקליפות בכלל, אני אומר לך. רבי אומר, כבר עשו, הרי לכאורה, בוא נתחיל הפוך. הרבי אומר, כבר עשו תשובה, כבר נגמרה עבודת הבירורים. כשאתה מסתכל בעיני בשר, אתה רואה שעשו תשובה? אתה רואה שנגמרה עבודת הבירורים? אתה רואה את מצעד הגבה, אתה יכול להגיד עכשיו שזה ישיבה בהליכה? אומר לך הרבי, כן, זו ישיבה בהליכה, רק מלאה קליפות. שם ירחם, אתה מבין? יש לך כאן המצד, גאון יעקב. יאללה. על פי זה יש לומר הטעם לכך, שזהב הוא הראשון מנדבות המשכן. הנה, הרבי סוגר לנו את ה... על פי זה יש לומר שהטעם לכך שזהב הוא הראשון מנדבות המשכן. למה? שכשהקדוש ברוך הוא בתורה מונה את הנדבות שיהודי צריך להביא, הוא מתחיל בזהב. כי בזה מתבטאת לא רק חשיבותו של הזהב מצד עצמו, בלי כל שייכות לנדבת המשכן על ידי ישראל, אלא זה מבטא את חשיבותו ומעלתו של יהודי, שהראשון ראשון במעלה מנכסיו, ובמילא מנדבותיו, הוא זהב, הדבר היקר והחשוב ביותר. עלינו על זה לבד, שכן מציאותו של יהודי, לאחר מתן תורה, היא כזאת, שאפילו בהיותו למטה בגשמיות העולם, שיש צורך בבניית המשכן, תכלס, עם מדידות, גם לכסף ונחושת ובכמות יותר מזהב, אזי לכל לראש הוא עשיר בעצם, בן מלך. בעצם. ויתרה מזה, מלך עצמו. שמציאותו היא ואליו שייך הדבר הכי יקר זה. אתה יודע מה אני אומר? מציאותו היא זהב. ראשי תיבות זה הנותן בריא, זה כבר אלתר אמר לנו. לכן גם זה מתאים לחודש אדר, בריא מה זה? מתאים לחודש אדר, בריא מה... באמת שזה גם ראשי תיבות, זה ארצות להיות ביזה, שאני מגיע לפה, שלא זה הכל ביזה, זה כבר פרוס לבנה, תחתוב, נזרות, תחתוב את הכל תורה. זה מהבעל שם טוב. למה? כי זה הנותן בריא, יניב, לא משנה, אז אתם צריכים, צריך להשתיל. ההכנעה בעניין הזה היא עבורה. שזה היה בעלם, בוא נראה, בוא נראה את הביטוי של הרבי. תראה מה הרבי אומר, שהיהודי הנותן הזה, גם כפי שנמצא למטה, הוא בתכלית השלמות דבריאות בגשמיות וברוחניות. יותר, יותר פשוט מזה אפשר לומר את זה. יהודי, גם כפי שנמצא למטה, כל אחד יכול להבין את המטה, הוא בתכלית השלמות דבריאות בגשמיות וברוחניות. הוא לא מסנגר, הוא אומר את האמת. זה חידוש גדול, זה לא דבר פשוט. זה לא שאתה יכול למצוא לזה עכשיו סימוכים, כי יש כאילו מדרגות. אחד שעשה תשובה, אחד שלא עשה תשובה, צדיק, יש גם סימוכים בתוך עולם החסידות.
כל הזמן מלטף את היחידה. בדיוק. כל הזמן מצביע לנו כל מיני זוויות על היחידה. זה לא משנה לו במפגש של הבן אדם. זה משהו מאוד מעניין. הוא נחל בהודו, בעלת סללות. הוא אומר פה מקודם שמבלי הפתח חיצוני איתו, אל תסתכל בכלל מה שאתה רואה. מה זה אומר? זה סתם מכה אותך. אז מה זה אומר? הרב שאמרו את סורה כל הזמן רק נשמע. אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? עכשיו יש מקרה לא סימפטי, אז מה זה אומר? אין מה לעשות. תקשיב, לא, יש. אל תפל את הלחיצים. לא, אז אם במקרה הזה... אל תשפוט אותו. לא, עזוב לא לשפוט. זה זהב שנמצא בהפרות עם כל מיני מרבצים של עוד מיני אפר, אבל תמיד זה זהב. אני אומר יותר מזה. זה זהב שמקדם את התהליך בדיעבד בדיוק באותו כמו כל אופן אחר. אז זה השיחה של הרב. אפילו יותר. על החובן הזה. אפילו יותר. עצם החובן הירידה. עצם החובן ועצם הגלות. בשפה הגלותית זה מבלבל. אבל בשפה הגאולית זה לא מבלבל בכלל. זה רק בדיעבד. כשאתה מסתכל בדיעבד, אני חוזר בתשובה. בוא נניח שיש איזו רמה מסוימת של, נקרא לזה לצורך הדיון קפיץ, של רמה שמועקות מסוימות על הנפש האלוקית, שגורמות לה להיות צמאה במידה כזאת, שאם היא פתאום תקבל את הכוס מים שלה, היא תשתוקק לזה. כל אחד מאיתנו חווה את זה. היה איזו מסה קריטית, שגרמה לו באיזשהו רגע לפגוש את מי שעורר אצלו את הניצוץ. אתה יכול להגיד בדיעבד שדווקא המכה האחרונה, העומס של הנפש הבהמית האחרון על הנפש האלוקית, הוא היה הגרם שהיא תתפרץ. הוא הגורם. בדיעבד. מה? רק בדיעבד. זה מה שאמרתי. רק בדיעבד. מה עושה הרבי? הרבי אומר לך, כבר עכשיו אני נותן לך עיניים לראות בה לכתחילה את הדיעבד. זה מה שרוצה לומר. אז מה זה בעצם אומר לך? שכבר כשאתה רואה יהודי שעושה דבר כאילו הפך התורה, אתה מבין באיזשהו מקום שאתה צריך לבוא עליו רק באהבה פנימית ובדרכנו, כי בסיכומו של דבר אתה תבין שגם זה היה חלק מכבר עשו תשובה ונגמרה עבודת הבירורים. לכן מלכתחילה הרבי רמז את זה בכי תבוא. כלומר, כי תצא באופן של כי תבוא. כי תצא למלחמה על אויביך. לכתחילה, אתה יודע, גם הקליפה משרתת כאן איזה מהלך עליון באופן של כי תבוא. ולכן הרבי אומר שם, אתה יוצא למלחמה, כי בסך הכל בשעה שהוא היה מלך בעצמותו, הוא סכם שתצא למלחמה. אבל אתה יודע מראש שזה על אויביך. גם הרבי אומר, כזה משחק מחור יהודי, בחיצוניות נראה מתנגד לאלוקות, בפנימיות הוא הולך לשמע. הוא גם יגיע לשמע, רק המסלול שלו הוא מסלול שיקשה עליו עד הלשמע שלו. אז אם הרב בעצם תגלה את הכל, זאת אומרת, הוא כבר מגלה לך את הסוף, אז מי צריך את כל העבודה הזאת? זאת אומרת, אז זה הסוף בכל העבודה הזאת? קודם כל, אתה צודק, לא, דוד שואל, צודק בשאלה שרק שאתה נתנו לנו, אחר כך תענה אתה. קודם כל, הרבי אמר נגמרה עבודת הבירורים. באמת, הרבי אמר נגמרה עבודת הבירורים, וכבר עשו תשובה, וכל מה שנותר הוא לקבל פני משיח צדקנו. מבחינה מסוימת, מה שאתה אומר, זה נכון. העבודה במתכונת הגלותית של להפריד את עץ הדעת טוב מרע באמצעות חיית הרע וכו', נגמרה. מה שכן, הרבי רמז בכמה מקומות, בדבר מלכות התחילה עבודה חדשה שנקראת עבודת הייחודים. לנו הרבה יותר של המשכות אורות חדשות מלמעלה למטה. לעבור פאזה, בוודאי. מודול אחר לגמרי, זה מודעות, תראה, כל הדבר מלכות הזה הוא מודעות שונה לגמרי. כי אתה לא יכול לראות את העולם מתוך השיחות האלה, כמו העולם שהיה לפני 20 שנה. כבר הבעל שם טוב עשה את העבודה הזאת. חינם מסוימת הבעל שם טוב פקח את העיניים לכולם. כולם. מה ששמע רגע. אדם עכשיו מסתכל על סרט, הוא רואה סרט, אבל אם אתה נותן לו, אני מבין את זה בכוונה את הדוגמה הזאת. משקפיים. משקפיים תת נמד, גמרנו, כבר כאילו בפנים נמצא. הרבה, זה מה שאני רוצה, שנייה לפני, השיחה הזאת היא, לקח משקפיים, ועכשיו תסתכל על העולם, כמו שאני מראה לך. ואז הוא אומר לו, תבין, מה שאתה רואה, אתה רואה בחיצוניות, אל תסתכל על זה, אני מותר לך מימד אחר להסתכל. נכון. יותר פנימה. יפה. לחודש הקודשים של יהודי. זאת אומרת, היום יהודי שהוא בא מולך, ואתה אומר, די איזה אימנותי כזה וזה. לא, עזוב אותך, אל תסתכל בכלל על הדבר הזה. הוא יש איזו מטרה מסוים, יש בו איזו נקודה מסוים. יפה. אז אם אתה חי ככה. זה ביום יום, זה צריך להיות ככה. רגע, אז אני אומר, אם אתה חי ככה. כמו שאומרים. אז אתה באמת, המחיצה בין העליונים והתחתונים התבטלה. כי אם הייתה מחיצה, אתה אומר שמה, בהתאם לתוכניות שלי עכשיו, הוא בא לנדנד לי, אין לי זמן בשבילו. כן. בהתאם לעניינים הפנימיים, אתה אומר, עכשיו הוא בא כדי שיהיה איזה חיבור, איזה עניין פנימי. משהו יותר עמוק, תקל עוד משהו יותר. עכשיו, אם ניקח את הגרף הזה, אבל שדיברת על...
קולנוע חדש. לצורך הדיון. שנייה רגע. אתה נכנס עם משקפיים לתלת מימד, אתה חוזר, תראה את אותו סרט בדו מימד, הסרט יראה לך תפור. למה? כיוון שהעומק והחוויה ורמת ההשפעה עליך היא שונה. רמת ההשפעה עליך היא שונה. כל החושים שלך עובדים אחרת, התפיסה שלך של המימדי זמן ומרחב, צבעים, הכל עובד אחרת. זה מעבר של הנצח עכשיו. עוד מעט, עוד 10 שנים ואתה תצחק. זה כמו המעבר בין סרטים... שחור לבן... לא, שחור לבן לא כמו סרטים אילמים לסרטים מדברים. זה ברמה הזאת. עכשיו, אותו דבר הרבי. הרבי אומר לנו, חבר'ה, אני מעביר אתכם למימד. מתורה שהייתה מצוינת לזמן הגלות, לתורה חדשה אמיתית תצא. זה בעצם התחיל מהבעל שם דבר, ביתר סט או ביתר עוז הרבי אומר, איך עושים את זה בנון א' נון ב'. ההסתכלות היא כבר לא הסתכלות של מוסר, של טוב ורע, של אבינו שבשמיים במרחק שנות אור, ואתה קטן ואומלל, למשהו אחר, אתה זה הוא והוא זה אתה, וכל פעולה שלך אתה משנה את הכל. ולכן זה סוג הסתכלות אחר לגמרי, זה ייחודים, זה לא ברורים. עכשיו, מצטרף אומר, נגמרה עבודת הבירורים, בעיניים שלך, אולי נראה לך שיש המון שלא לשמע, והמון עבירות, והמון סטיות, והמון בלגן, בפנימיות הוא אומר לך, הכל כבר בתסריט אחר לגמרי. תסריט אחר לגמרי. עכשיו, ברגע שאתה חי בתסריט כזה, אז אתה יכול לעמוד כמו הרבי, הרי כל ימיו הוא חי בתסריט, ולתת דולר לבלקות יופי. עוד אולי פעם ביום יש איזו הרגשת שאתה חי את זה ככה. פעם ביום? נגיד, לפחות, פתאום, כל יום זה מתחזק לך, ופתאום אתה אומר באמת שזה ככה. אבל אתה אמור להמציא חוקים חדשים. עד אדוני קבשי. כי עם החוקים הקודמים, הם כבר לא מתאימים לדור הזה. זאת אומרת, הם כבר לא מתאימים לבעיות האלה. אם קודם מישהו עשה את מה שעשו לפני שבוע, אז היו עושים לו ככה וככה וככה. עכשיו אתה אומר, רגע, עכשיו זו תקופה אחרת. עכשיו, איתו צריך להתנהג ככה, זאת אומרת, עכשיו, צריך בעצם ללהד עכשיו, תראה, רמזים, כל הדור, כל הזה. תראה, רמזים לזה, רמזים לזה היו בכל דבר שהרבי עשה. כן, חדש. בכל דבר שהרבי עשה, היו רמזים לזה. כשהרבי השתמש בכלי תקשורת, שכל העדות החרדית הסתגרה, הרבי אמר, הוא פרצת. זה היה חריג אדיר ב-1950. אחרי השואה, שנתיים, שלוש אחרי, כשהיהדות החרדית הסתגרה, הרבי אמר, הוא פרצת, זה היה... אנחנו לא מסוגלים כרגע לחוות את חוויית הנועזות. כשהתחיל הרדיו, והרי בכל היהדות החרדית דיברה נגד הרדיו וגלי היתר, אין לך מושג, כי אז השמיעו אלוויס ברדיו. הרבי אמר להעביר שיעורי תניה ברדיו. כשימצאו את הסטלייט, הרבי אמר, או, ידע שיש בעיה אם אתה לא רואה סטלייט, זה יכול להביא לטלוויזיה. להשתמש בזה כדי שיראו איך מדליקים נרות בקרמלין וזה. מעשה הרי בכל הזמן ראה משהו. ראינו לשבוע שעבר, כינוס של האומות המאוחדות, הרבי נכנס את זה לזה שהרבי הקודם יתיישב בברוקלין. כאילו בדרך ריאלית להסתכל על זה, זה הכי מוזר בעולם. כאילו זה סוג של... עכשיו אינטרנט סרטן. מיה, מה נעשה בשחקן הראשי מת? אתה מבין? יש תסריטה עם המאי והשחקן הראשי עליו. רבי. הרבי זה השחקן הראשי. בוא נאפשר לקחת אותך בממד. אני אומר את האמת. הרבי זה השחקן הראשי, לא אני אקחת אותך לילה. הרבי שאתה אומר הוא מת. נכון. לא, חד וחלילה, הסתלק, אני אומר. הסתלק. בינתיים, אז אנחנו לא רואים אותו. אז בואי להשמש בתור בלבי. לבי, אם זה הייתי אני. יאללה, חבר'ה. לבי, אני אומר. חגי, אין לך, אתה לא בפריסה. הרבי הסתלק. יש את הסרטייש במה. השחקן הראשי הסתלק, מה נעשה עכשיו? סלב אותי, צלב גלתי די. מה נעשה? טוב. יתרה מזו, נוסף לכך שהקדמת הזהב מבטאת את מעלתו וחשיבותו של יהודי בכלל, הרי זה נוגע במיוחד לעניין ועשו לי מקדש ושכנתי בכוחם, בתוכם גופה, שכן הכוח לפעול ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בא על ידי יהודי. תראה איזה משמעות יש ליהודי פה למטה. שגם בהיותו למטה, הוא עליונים בדרגת זהב. בבקשה.
מכל השיחה הזאת, מספיק כמה שורות, לא צריך את כל השיחה. אחרי זה לוקים. מספיק קטע אחד, במקום כל השיחה. הנה, הוא גם ענה לו. בקטע אחד הוא אומר, לא אני אעשה. אם אתה תוכל מה שהרבי אומר, אז אתה בקטע אחד, לא צריך את כל השיחה. קטע אחד הרבי, לא, לא. אני לא אומר שלא צריך. אתה אומר שהרבי יכול להשיג את כל השיחה הזאת, בקטע של שמונה שורות. ויהי רצון. ויהי רצון. ויהי רצון, אני חוזר פעם אחרונה. ויהי רצון דוד ש... ויהי רצון שעל ידי ההוספה וריבוי בשמחה היא תפרוץ כבר את כל הגדרים. החל מהגדרים האחרונים שנותרו מהגלות ולהפכם לטוב וקדושה. בעיקר לפרוץ את הגדרים של הרגע האחרון בגלות, שזה יעשה כבר הרגע הראשון של הגאולה, שבא על ידי מעשינו ועבודתנו בכלל, ובפרט מתוך שמחה ובמיוחד על ידי עבודתם של נשים צדקניות בישראל, שבזכותן תבוא הגאולה כשם שהיה בגאולת מצרים. בפרט נשים צדקניות שנספו לו עלינו על קידוש השם רחמנא ליצלן, ויהי רצון שזה יהיה המקרה האחרון כגון זה, של עניין הפטירה בכלל, ומכאן לאבא יהיה רק אריכות ימים ושנים טובות לכל אחד ואחד מישראל ולכלל ישראל, אנשים נשים וטף מתוך בריאות, ובפרט שבריא מזלה בחודש אדר, בריאות בגשמיות וברוכניות, עד שעוברים בלי הפסק כלל לחיים נצחיים בגאולה האמיתית והשלמה, וזכותה תעמוד לכל אחד ואחד בישראל, ובוודאי לה בעצמה, החל מכך שכבר יהיה הקיצו ורננו שוכני אפר, וצדיקים וצדקניות קמים מיד, ותמורת כל זה יהיה מלא שחוק פינו שלנו רינה, בפרט על ידי זה שעשו הכנה וכליל הזה על ידי השמחה בזמן הזה, מהן די מלא שחוק פינו, על ידי קיום המצוות בכלל, ובפרט על ידי מצוות תפילין, שעל ידי זה בד הכתובה, היה צחק הרבה, מהן די וימלא שחוק פינו, בפרט ביותנו בדורו של כבוד קדושה מורי וחמי אדמור נשיא דורנו, ששמו יוסף יצחק, מרמז על ההוספה ביצחק, מלשון שחוק ושחוק ושמחה, וכל בני ישראל בנערינו, בזקנינו, בבנינו, בבנותינו, יחד עם כספם וזהבם, איתם, יחד עם כל בתי כנסיות ובתי מדרשות שבחוץ לארץ, הולכים לארץ הקודש, לירושלים עיר הקודש, להר הקודש, לבית המקדש השלישי והמשולש, ותכף ומיד ממש, יחי אדוננו ורעי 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 מה? שלי היה כאילו מהיר מדי. חזק. כל רב לא עמדת, הוא אומר. איי, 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 היית בבית חב"ד בסופיה? כן, חזרנו. מחמד? למה? אה, יש לי דירה? איפה, בסופיה? יש לך דירה? מה, הם גרים שם? זאת אומרת, אם אני נוסע, אני יכול לישון שם? כן או לא? בוודאי, מה? באמת? כן. אתה מדבר ברצינות? לא יודע, שותחים את הכותב. שם אומר להם, בואי יושב שם. מה, אני לא יכול להוציא אותו. אז איפה ישנתם? אנחנו שם ישנו, שאנחנו תושב החופש. כמה עולה בית מלון שם? יש בית גירות, בית חרב, שדר לך שם.